שלום, אני אורן סמאג'ה. עשיתי היסטוריה למדינת ישראל בשחייה אולימפית ב-1992. אני רוצה לספר לכם על פתק שכתבתי שהכל היה כתוב שם. הכל היה רשום רגע לפני. אני זוכר בגיל 4 שההורים שלי היו בחול או מחוץ לבית או משהו כזה. ואני זוכר שישבתי ככה על הבטן של אחותי הגדולה ושיחקנו. פתאום דפיקות בדלת, נכנסו שוטרים או חיילים, שוטרים, משהו כזה, ושאלו איפה ההורים. ואחותי קפצה, מה קרה, ואז בעצם נודע לנו שהאח הגדול עשה תאונת דרכים. הייתי קטן והייתי מאוד קשור אליו, ואני זוכר ש... מאותו רגע קיבלתי איזשהו מין שוק כזה. לא בדיוק הבנתי מה קרה, אבל אני זוכר שמאותו רגע בעצם התחלתי לגמגם. אני זוכר תקופה מאוד מאוד ארוכה של הגעה לבתי חולים, לראות את האח הגדול, כולו מחובר לצינורות, ככה שוכב בלי תזוזה. עכשיו איזושהי תקופה כזאת, תקופה ארוכה כזאת. צער ועצבות. ואני זוכר ש... את התקופות שהיינו מגיעים מהבתי ספר, ואבא היה לוקח אותנו עד לרענה, לבית לוינשטיין. אנחנו נשארים שם ומעבירים שם ממש את כל היום. מה שאני זוכר שהוא עלה לטרמפ לבקר את החברה, והמסעית התהפכה או משהו כזה, והוא קיבל פגיעה בראש, ושטף דם. ומאז הדברים הסתבכו, ניתוחים, הוא איבד את הראייה, איבד את האפשרות להזיז את החלק התחתון בגוף, המשותק מהחלק הזה עד למטה. זה מה שאני זוכר. אני זוכר כל מיני תמונות כאלו, בפלאשים כאלו, שהיינו הולכים לים, והייתי ממש כל הזמן איתו. הייתי יושב על הגב שלו, היינו באים עם גל כזה והיינו תופסים את הגל ביחד. זה דברים, זה גיל 4, 3, 4, זה דברים שאתה בקושי זוכר. אבל זה כזה באיזשהו הבזקים כאלו, אתה זוכר את זה, הדברים שאתה זוכר אותם. ואז פתאום אתה מוצא את עצמך עם אח שהוא על כיסא גלגלים. ואני זוכר שאת הילדות העברנו ככה בצורה כזאת, ופתאום מבן אדם בריא שעומד נמצא על כיסא גלגלים. דברים שאני זוכר אותם עד היום. במסגרת התפקיד שלי אני כמעט ולא נמצא בארץ. ובפעמים שאנחנו נפגשים, אז הוא אפילו היום הוא מאושפז בבית חולים. ואחד הדברים שהוא הכי מצערים שאני שומע ממנו זה איך דפקתי לעצמי את החיים. למה זה מגיע לי? למה אני ככה? למה אני נמצא במצב הזה? והוא נכנס ויוצא מבתי חולים. ויש איזשהו מין תחושה כזאת שהוא בעצם נתקע בגיל 17. בגיל הזה של התאונה. וזה די מצער. וזה בעצם השיחות. הוא היה ג'ודאי מחונן. מחונן, הוא היה ג'ודאי ממש ממש טוב. וכולם באמת ניבאו לו הצלחה גדולה בתחום הג'ודו. הוא היה יפה תואר, כזה בלונדי כזה, שתן עם שיער ארוך. אתה יודע, כשאני זכיתי במדליה אולימפית, אז כאילו הוא אמר, וואו, זה משהו שהוא יכל לעשות, זה משהו שהוא היה צריך לעשות. אתה יודע, אז החיים ככה, הכל הקשר לכל דבר. בעצם אני זכיתי במדליה אולימפית ראשונה לישראל. וזה הרגע המאושר, אבל לא הכי מאושר שלי. וזה באמת יפתיע מה שאני הולך להגיד. כי כשאני זכיתי במדליה אולימפית, אז זה היה משהו טבעי. הרגשתי שזה משהו שאמור לקרות, משהו שהיה צריך להיות. הגעתי למצב שאני זוכה במדליה אולימפית בגיל 22. שזה גיל שהוא לא נתפס בעולם הג'ודו. בדרך כלל ספורטאים זוכים בגיל 24-25 הם קצת יותר בשלים.
ונגמר לי החלום. ומצאתי את עצמי בלי חלומות, מצאתי את עצמי בלי שאיפות, מצאתי את עצמי בלי מטרות. והייתי מגיע בעצם לאימון, בלי מוטיבציה, בלי חשק. ממש בהתרסקות מוחלטת, טוטלית. ואני חושב שאפילו הגעתי למצב שאני... מין פרשתי, אבל לא פרשתי באופן רשמי, אבל... דברים התגלגלו אחרי. כשאני אומר התגלגלו, אז פתאום אנשים חשובים בקריירה שלי, כמו אבא, כמו המאמן פונטי, כמו אישה שהייתה אז חברה עליית, אמרו לי, אתה חייב להמשיך, אתה חייב להמשיך להציב מטרות, יעדים, ולנסות לכבוש אותם. ואז בעצם שנה לפני אליפות עולם, בעצם החלטתי שאני הולך לזכות שוב פעם באירוע גדול, משמעותי. ולנסות לעשות עוד איזשהו הישג גדול שיחשב בספורט הישראלי. וכשהגעתי לאליפות עולם, אני קודם כל לשמחתי הגעתי עם הרבה מאוד אנרגיות שלא היו לי אחרי אולימפיאדה. וצלחתי לזכות במדליית כסף. והכי מצחיק שבאירוע הזה, התסריט היה ברור ומובנה, כי ידעתי מה הולך להיות. ידעתי איזה הישג אני הולך להביא. כתבתי את ההישג. ידעתי נגד מי אני הולך להפסיד, וידעתי למה אני הולך להפסיד. וזה בעצם תסריט שקבעתי אותו ממש חודשיים לפני, וזה בדיוק מה שקרה. וזהו. היה מבחינתי עוד איזשהו רגע משמח, אולי המשמח ביותר בספורט הישראלי. משהו שאף אחד לא יודע עליי, ואולי בודדים, שאני מאוד מאוד ביישן. מאוד ביישן. לפני 4 שנים הייתי בתוכנית רוקדים כוכבים. ואמרתי שאין מצב שבחיים אני אוכל לרקוד, כי גם בחתונה שלי לא רקדתי. ואז בעצם נסגרו הדברים כשאני הייתי בחול, ואמרתי שאני בחיים לא יכול לרקוד. ואני חושב, אם בקרב אני מגיע לדופק של 180, שם הגעתי לדופק של 360. הלב כמעט יצא לי מהמקום מבושה.